צריך אמבולנס. מהר. תביא אמבולנס מהר, תביא אמבולנס מהר. כבוד אריאל, כאן מהר, כאן. שב פה. איפה זה? מה השם? שב פה, מה זה? מהר, חבר'ה, קרוב. חובל. יש כאן ממש תפסיק את הכל. זה לא יצלם, זה לא יצלם. Move there! Move! Move there! Move there! אחורה! واحد אחורה! Maria.